לפני מספר ימים קיבלתי הודעת וואטסאפ מחווי. שם הוא שלח לי קישור למשחק בסטים, ואת ההודעות, פשוט שחק בזה. אל תראה סרטונים, אל תראה שום דבר, תפתח את המשחק ותצלם. וזה מה שעשיתי, נכנסתי למשחק, אני מצלם, אני לא יודע מה זה המשחק הזה. למשחק קוראים אקזיט 8, ואני ממש סקרן לדעת מה קורה פה. אנחנו פה במשהו שנראה כמו תחנת רכבת תחתית, יש פה כל מיני שלטים, הכל ב... אני רוצה להגיד יפנית, אני חושב שזה יפנית, דוק סלון. כזה יש פה הרבה שלטים. סקיוריטי קאמרה אין אופריישון, יש פה מצלמות איפשהו, הנה שמה. עכשיו המצלמה קצת מוזרה, אם תשימו לב, אם אני מתקרב למשהו, הקווים בצדדים, כל הקווים כאילו, הם לא ישרים, הם דיאגולים כאלה, זאת אומרת שזה הדשה שמעוותת טיפה, כמו מצלמה אמיתית, פה דלת, אני לא יודע, יש פה ג'אמפסקרים, אין לי מושג או מצפה לי, יכול להיות שזה טרול מאוד גדול, אני פשוט מסתובב פה עכשיו, לא, חשבתי אולי יקפוץ עליי משהו, אוקיי, מה עוד יש פה, קיפ לפט, או, היה לי איזה תקיעה קטנה, האם זה שיגר אותי? אני אחפש פה רמזים, אולי אין פה כלום, אני פשוט צריך להמשיך וזהו. הרצפה, כן, זה כמו של רכבת, כמו שיש פה רכבת. אני פשוט אלך מהר, אני ארוץ, וחזרנו, no smoking. הבן אדם הזה, הוא היה פה קודם גם, לפני שהתחלתי, כאילו, לפני שהסרטון התחיל. אני יכול פשוט לעצור אותו, כן? אוקיי, מי זה? יש איזה כפתור? אני צריך ללחוץ על משהו, אני לא יודע. אז מה קורה, גבר? הכל בסדר? טוב, תמשיך. אני לא יודע, אני אעשה את זה, אני אמשיך פה. אולי צריך לעשות כמה פעמים את הסיבובים האלה? חזרתי לפה, הנה הבן אדם עוד פעם, תנו לי להיכנס בדלת. אין פה אפילו הגדרות מקשים, כי אין פה מקשים בתכלס. טוב, לא יודע, אני ממשיך לעשות את הסיבובים האלה. אקזיט 0. רגע, זה לא 0. אם אני אלך אחורה פשוט, אני אעשה את הסיבובים בכיוון הנגדי. הבן אדם שוב יופיע פה? או, אולי אני צריך ללכת אחריו, לא חשבתי על זה. אני אמשיך קדימה. אתם רשום אקזיט 0 לפה. אבל עד אני מגיע וזה לא, זה אקזיט 8. טוב, הנה האדון, בוא נלך אחריו, בוא נראה מה הוא עושה. אולי יש לו מעבר סודי כזה, כמו הארי פוטר, פשוט נכנסים לתוך קיר. אז כן, איזה מזג האוויר היום, טורף. בוא נראה, פה הוא פונה, כן. הוא אומר לעשות דיספון מתישהו, אני לא יודע. הנה, פה רשום שלשם זה אחד. הוא עצר, למה אתה עוצר? אדוני, מה יש לו בטלפון? אם אני ממשיך פה לאחור, לא, זה עוד פעם 8, היי, וואט? רגע, עכשיו זה לכיוון השני. רגע, מה? הבן אדם פה עדיין? לא, הוא נעלם. אבל המספרים פה משתנים, אתם רואים? לפה זה 2. הנה, הוא השתגר פה עכשיו. וואו, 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 מה קרה? אוי, אוי, מה זה? מה יש פה? כן? גבר, אתה שומע את זה? מה זה? אוקיי, אני ממשיך. לפה זה 0. גם פה דופקים בדלת? לא. אגב, התקרה, שימו לב לאורות. שימו לב מה קורה לאורות. משהו פה מתחיל להתחרבש ככל שאני ממשיך. טוב, אני ממשיך אז. לפה זה עוד פעם 0. האורות פה בסדר. בחלק הזה אין משהו מוזר. לפה זה 1. גם פה זה רגיל. פה זה 2. אולי אני צריך להגיע ל-8 פשוט. אבל בשלטים פה של הצד. אוי, פה זה עוד פעם 0. כאילו, פה זה יתאפס. אני רוצה לחזור לחדר שהכל היה מוזר. אני לא בטוח שאפשר לחזור לזה. כי אני לא מצליח לחזור לזה. טוב, אז אני ממשיך קדימה עוד פעם. אני לא יודע. וואו, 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 וואו. משהו, אוקיי, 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 זה כן השתנה. הנה האדון שוב. השלטים שלנו, רגע, השלטים האלה משתנים גם? יש פה איזה רמז? היי, תפסיק לעשן. אתה רואה את זה בגללך, כי אתה מעשן כל הזמן. יש לו פרצוף כזה. אני ממשיך. ופה זה עוד פעם רגיל. ופה אני חוזר. אני לא יודע, אני עושה דברים עד שיקרה משהו. וואו, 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 מה זה? What the fuck? אוקיי. זה סוחף אותי. מה זה פאק? זה אקראי לגמרי המשחק הזה, מה קורה פה? רגע, אני נפסלתי כאילו? הייתי אמור לברוח מזה? יכול להיות שהמשחק הזה הוא טרול אחד גדול ופשוט דברים קורים לפי טיימר וזה לא משנה לאיזה כיוון אני הולך. אז אני הולך פשוט להמשיך קדימה, לראות מה קורה. אגב, השלטים אותו דבר, נכון? זה לא נראה שמשהו השתנה. וואו, אוקיי, זה קצת פתוח ויש שם... יש שם... זה קריפי זה, וואט דה פאק. יש שם מישהו, תמונה של מישהו? תן לי להיכנס! אלן, נעים להכיר, אני דוד, אני לא יודע מה אני מוכר שואבי הבק, מעניין אותך? תחילי! טוב, נמשיך. בינתיים מה שהבנתי במשחק הזה זה שהוא מאוד רנדום. כאילו דברים קורים בלי קשר למה אני עושה. הנה עוד פעם הסמוק, אוקיי, no smoking. אני ממשיך קדימה. יהיה לי עוד פעם מים מתישהו? שיטפון כזה? הנה עוד פעם זה. שלום, התראינו קודם, זה עדיין אני. מעניין אותך לקנות שואב הבק? תחילי! טוב, נמשיך. טוב, אני לא יודע אם ללכת לכיוון השני עכשיו, כאילו אני כבר איזה, לא יודע, 5 דקות סולידיות פשוט הולך. אני אחתוך את זה בעריכה מן הסתם, אבל תנו לי משהו, תנו לי שיטפון, לא יודע. אני אמרתי שאני אלך קדימה, אז אני רוצה לעמוד בזה, אבל לא יודע, לא קורה כלום פשוט. מה, אני אחזור? בוא נעשה חדר אחד אחורה, בתשאר עוד פעם קדימה הכל. הנה, אני עובר את החדר הזה נגיד, הגעתי לחדר הקודם, ואז אני הולך קדימה שוב. וואו, עוד פעם זה. אבל איזה הגברת, לא, הגברת הייתה שם, בדלת השנייה. אלן? זה דוד, דוד טובוף. מי שם? תחו לי. טוב, אוקיי, כנראה זה שחזרתי והמשכתי קדימה, זה עשה משהו. או ששוב, זה פשוט טיימר שאחרי כמה שניות, דקות, לא יודע, הוא פשוט מפעיל דברים, ואני חושב שיש לזה משמעות, וזה פשוט אקראי.
הוא יותר גדול, אני קטן. מה קורה פה? או שהוא עצום או שאני קטן. לא, הוא עצום. אדוני, אתה... מה אכלת? הרבה חלבון. זה הפקת חלבון שלי. טוב, אני ממשיך. אני ממשיך. אוקיי, עכשיו הוא בגודל רגיל. יופי. ועכשיו הוא יהיה ממש קטן. לא, הוא אותו דבר. אני חושב שאני עוד פעם יחזור חדר אחד. כאילו, נגיע לחדר הבא, אם שם כלום, נגיד פה. מה מיוחד פה? עוד פעם זאתי. שלום לך. כבר התראינו פעמיים. אנחנו כבר מכירים טוב, נקרא לה, בוא נביא לה שם, אליזבת. טוב, אני חוזר. אני חוזר עוד פעם, חדר אחד, זה הכל. היי, הבן אדם, אוקיי, החדר הזה, עכשיו הוא שינה אותי כיוון. נכון? כי חזרתי אחורה, אבל אני כאילו רגיל. זה קרה לי גם קודם. אז אני מניח שאני אמשיך בכיוון הזה? אני חושב שאני אחזור. פה אין משהו מיוחד? נראה לי שלא, אני חוזר. אני... הנה, עכשיו הכיוון השתנה עוד פעם, נכון? כן, עוד פעם השתנה. אני ממשיך, כי זה תכלס הכיוון שהייתי מקודם. שש, אוקיי, אנחנו... משהו פה משתנה. מה זה שש? בינתיים נראה שהכל אותו הדבר. לא, לא עוד פעם אפס, לא. אני רוצה לשש, אני חוזר. זה כבר לא שש, עכשיו זה אפס. אוקיי, אני ממשיך. אני ממשיך לאותו הכיוון. שלום לגרי, ותילו גם שם, אנחנו כבר מכירים טוב. מדבר הדבר הכי מוזר שקרה לי זה היה המים. אז אני רוצה שזה יקרה לי שוב, אבל הפעם לברוח, אז אני לא יודע אם זה יקרה שוב או לא. טוב, בינתיים הכל רגיל, אני חושב, אני חוזר עוד פעם חדר אחד. רגע, לא, זה לא רגיל, זה לא רגיל, זה ממש לא רגיל. כאילו זה אפילו לא משחקי, מה? טוב, אם היה משהו לא רגיל, אני ממשיך קדימה. מה זה? מדרגות. זה לא, לא נתקלנו בזה עדיין. זהו, היציאה. יש סאונדים, אני לא רואה שום דבר. זהו. או שפשוט לא באמת יצאנו, אנחנו עדיין בפנים. אני רוצה להמשיך. אני רוצה, יש פה תעלומה, ואני הולך לגלות מהי. אולי. אוקיי, קרה משהו. נכבה אור, אני צריך... גרי, אני מפחד, תחזיק אותי, גרי. גרי, אני מפחד. מה, אני אלך אחרי גרי? גרי הוציא את הטלפון שלו קודם, אבל הוא היה קבוי, אולי יהיה לו אור עכשיו, לא יודע. גרי, הכל חשוך פה. חזר. אולי לא הייתי צריך ללכת אחריו. אני אמשיך קדימה. אוקיי. אולי, אם יצאנו, אז עכשיו אולי קוראים דברים יותר מוזרים? לא יודע, יש פה תאומים. וואו, מאוד קריפי. כן, מה, איך אני יכול לה... אתם רוצים שואב אבק? אני מוכר. זה ההדקנון שלי. אז מה קורה בזה? ממש, ממש בוהים בי. אני עושה איתם קרב מבטים. שהתמצתי. ככה אני עושה קרב מבטים, אני לא טוב בזה. וואו, מה זה? אני לא יכול לברוח מהם. זה כאילו, זה נראה לי הרג אותי. יכול להיות שגם היציאה לא הייתה יציאה והרגה אותי. אני, אולי, רגע, אני חושב שאולי אני צריך להמשיך לבות בהם, גם אחרי שהם עם הגב אליי. זו תיאוריה, אני לא יודע. בינתיים, מה שהרג אותנו, כי אני לא בטוח שזה הרג אותנו, זה היציאה, באופן מאוד אירוני, המים והתאומים האלה. מה זה? גם זה יהרוג אותי? What the fuck? אלן, עזוב אותי. אז אני הולך ברברס. עזוב אותי. הוא תפס אותי. אוקיי. כאילו זה לא מפחיד אפילו, זה מצחיק אותי. אוקיי, בדיוק ספרתי את הדברים שהרגו אותי. בוא נוסיף לרשימה חתיכה מהקיר שרודפת אחריי. אוקיי, אז הבנתי. המטרה היא בעצם לברוח מהכל. אני לא בטוח אם הצלחתי לברוח או לא. כאילו, לצאת. היה את המדרגות. המדרגות זה נראה כאילו זה יציאה, אבל זה יחזיר אותי להתחלה, כאילו אני מת. אז אני לא יודע. גרי, אחלה גרי. גרי בחיים לא יפגע בי. אני בגרי בסטיז. הקטע שאני רוצה להתעכל עוד פעם בדברים שכבר הרגו אותי, כדי לראות אם אני למדתי, אם אני יודע לברוח מהם. בינתיים הכל קורה לי פעם אחת. הנה גרי הענק. חתיכת גרי, גרי המתאמן. וואו, תראו איזה גדול הוא יותר, יחסית לדלת, תראו יחסית לדלת. אדם עצום, לא נכנס שם. שלום לך גרי הרגיל. טוב, אני כבר הולך הרבה זמן, אני חושב שאני אחזור. אני אחזור חדר אחד עוד פעם, ואז אני אמשיך קדימה. טיפה לבלבל את המשחק, שהוא לא יודע מה אני מתכוון לעשות. ראשית, הוא שינה לי את הכיוון. טוב, אז אני אמשיך לכיוון הזה עכשיו. שלום לך שוב גרי. וואו, נפתח. זה יהרוג אותי? זה הולך להרוג אותי, נכון? אם אני נכנס טוב, אנחנו צריכים ללמוד אבל. נכון, אני מת עכשיו? אני מתחיל מההתחלה? כן. ידעתי. אוקיי, לא להיכנס לדלת, זה עוד משהו שאני צריך לזכור. אבל עד שמישהו פותח לי את הדלת, עד שמישהו נחמד באמת, פותח לי. האורות? האורות מבבים. מה קורה פה? אם אני נשאר פה, אני מת? זה עוד משהו שיהרוג אותי? גרי, אתה לא רואה את מה שקורה, גרי. אתה עיוור. צ'אר פה, צ'אר, תסתכל למעלה. לגרי לא אכפת. אני אפחד מהכל עכשיו, אני אראה קיר טיפה שונה ואני אחשוב שאני הולך למות. אני אמשיך קדימה, בוא נראה. כאילו, זה נראה שזה ממשיך רגיל. פה, האורות בסדר. סוף סוף, זה חזר על עצמו. גרי, אני מכניס את... אני מכניס את גרי. גרי, בוא. לא. גרי, כנס. גרי, אתה חייב? מכניס אותו פנימה. אני מכניס את גרי. גרי, כנס. לא, אני חושב שתזמנתי את זה לא טוב. לא.
או שאי אפשר לדחוף אותו לשם. אוף, לא נכנס. טוב, אני לא נכנס לשם, אני כבר למדתי את הלקח שלי. בסדר, סוף סוף משהו שקורה שוב. איזה משחק מוזר. הנה עוד פעם הדלת. אבל זה סתם, זה לא עושה כלום. אני יכול לדחוף לשם את גרי, ואז לראות איך הוא יגיב. גרי, הפעם אתה בא איתי. בוא, אני כבר את הקצת. בוא, גרי, זה הדלת, זה כאן. לא, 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 גרי, לא, גרי, זה הדלת. בוא, הנה, כן. אני מקריב את גרי למה שלא יהיה שיש שם. לא, אי אפשר, זה לא עוזר. בטוח יש איזה מכניקה שאם מזיזים את גרי למשהו, לא יודע. אז קורה משהו אחר. הרי זה שהמשחק הזה מעצבן, הוא מושך זמן משחק בכך שלא בכל החדרים יש משהו. לא, עוד פעם, זה הדבר שהכי חזר על עצמו בינתיים, אני לא נכנס לשם. אני מנסה לדחוף את גרי שוב. גרי, גרי, אתה הפעם נכנס... לא, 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 לא הצלחתי. אוף, זה קשה. אני רוצה להרוג את גרי, אני לא יודע למה. זה, אני מתי מלא פעמים. תורו. וואו, גרי המהיר. אוקיי, גרי, רוץ! וואו, וואו, וואו! אוקיי, גרי המהיר הורג אותי. אוקיי, בסדר. אני ניסיתי להרוג אותו כמה פעמים. אני מסכים לו, אוקיי. כאילו, הגיוני. אני התחלתי את הריב הזה. בסדר, גרי, אני לא מנסה להרוג אותך? לא, אני הולך להרוג אותו. אני הולך להרוג את גרי, על מה שהוא עשה לי עכשיו. הוא הסתכל עליי כל כך חזק שמתתי. אוקיי, את כל הדברים שהורגים אותי, אני צריך לזכור שגם גרי המהיר. או, הנה, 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 אוקיי, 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 אוקיי. אני לא יודע אם זה מה שאני אמור לעשות. או, לא, אוקיי, זה יחזיר אותי קדימה. אז אולי אני אמור ללכת, אני לא אמור לעבור אותם. אני אמור פשוט לחזור אחורה, אני חושב. אני יודע שאני לא נתקל בהם הרבה. אוקיי, הנה אורות מעבבים, זה לא עושה כלום, אמרנו. אני רוצה לעשות כל מיני דברים, אני רוצה לעבור חדר אחד בלי להסתכל על גרי. אני רוצה לראות מה קורה. קודם כל, אני רוצה לוודא שגרי לא מהיר, אבל... אוקיי, אני אעשה את זה ככה, יאללה. בוא נראה, לחיים על המוות. אני הולך עם הראש למטה. אורות פה מעבבים. אוקיי, ואז אני פונה. ממשיך. וזה אמור להיות חדר חדש? הנה היציאה. רגע, זה אומר שניצחנו שוב, אני לא יודע. זה נראה שזה היה בחוץ. יש רע של רכבים, של ציפורים. מה אם אני מחליט לא לצאת? אני מחליט לחזור. קודם כל, הכיבון השתנה. אגב, יש פה גייד שלא קראתי. Don't overlook any anomalies. If you find anomalies, turn back immediately. אם אתם רוצים משהו מוזר, להסתובב. אוקיי, המדרגות זה משהו מוזר. If you don't find any anomalies, do not turn back. יש משהו רעות. אם לא מוצאים שום דבר מוזר, לא להסתובב. אם משהו מוזר, להסתובב. אוקיי, אני צריך לזכור את זה. זה כלל די חשוב. פה אם משהו מוזר, אני לא מסתובב. קטע שאנומלי יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות השלטים המוזרים. פה גם, רגיל, אני לא מסתובב. שוב פעם, רגיל, אני לא מסתובב. יכול להיות שאין יציאה בכלל, כן? הנה, זה לא רגיל, אני מסתובב. זה היה לא רגיל. השלטים של הסמוק היו מפוזרים בכל מקום. ועכשיו גם הכיוון השתנה, שזה הגיוני. אני מפחד אבל שאני מפספס אנומליז, כאילו, שזה דברים מוזרים. מדי המספרים עולים, אני כבר ב-4. אבל פה זה יתפס ל-0, אז אני לא יודע אם אני פספסתי משהו. אני צריך לזכור את כל השלטים אולי? וככה לדעתי אם יש אנומליז? כי הנה, פה אני עולה, 1, אוקיי. 2, סבבה, אנחנו עולים. זה נראה לי רגיל לחדר פה, אז אני ממשיך שוב. באפס, למה אפס? מה, אני יכול לראות מה שונה? אני יכול לחזור? או שכבר אם התקדמתי זה יותר מדי. לא, זה מאפס אותי, נו. אני חייב להסתכל על כל החדר להבין משהו מוזר. היי, גרי, שלום, מה עצרת פה? טוב, אפס, מההתחלה, נו יאללה, אפס. הנה, אנומלי, אוקיי, האורות, האורות, אני חוזר. אחד. פה הכל נראה רגיל, אני רק מוודא שבאמת הכל רגיל. אני לא הולך לקרוא את כל השלטים עכשיו, נכון? זה סיוט אם אני צריך להבין ככה. אני מסתכל בערך, זה נראה לי רגיל. הנה שתיים, אוקיי. מה יש בשתיים? חסר פה דלת. חסר דלת, אני חוזר. יש אנומלי. הנה, אנחנו עכשיו בכיוון הנכון. זה, היינו ב3 עכשיו. גם פה, פה הכל נראה רגיל. אפס? מה? לא! מה פספסתי? פאק! אחד, אני מסתכל על השלטים, אני לא יודע, נראה לי רגיל, צריך גם לזכור את המיקום של המצלמות, היה מצלמה באמצע תמיד, כנראה שכן כי זה העביר אותי לחדר 2, והכל נראה רגיל, לא זה לא היה רגיל, עוד פעם אפס, פאק, גרי מסתכל עליי, זה לא רגיל, אני חוזר, גרי הסוטה הזה, הנה כן, אוקיי זה לא היה רגיל, אתם מבינים זה יכול להיות כל דבר קטן, זה נוראי, איזה משחק גיהנום, אני אוהב את זה, לא זה איפה, מה השתנה, פאק, גרי המהיר, גרי המהיר, אליי. אוקיי, נמשיך כאילו כלום. אלה, אוקיי, אני מסתובב. אנחנו ב3. הכי הרבה שהגעתי זה היה 4 לדעתי. לא, היה 6 בעצם. אוקיי, פה נראה הכל רגיל. זה לא יהיה רגיל, נכון? פספסתי. אוקיי, 4. אוף, פה הכל נראה רגיל. אני מסתכל על המיקום של המצלמות וזה. התמונות בסדר? הם בסדר הנכון נראה לי. אפס? מה? פספסתי. אולי גרי הלך בצד הלא נכון? אני לא יודע, תגידו לי. אוקיי, זה הפוך. זה אנומלי. רגע, מה? אפס עוד פעם. אוקיי, זה אנומלי מוזר, אני חוזר. מקווה שלא הסתכלתי על זה יותר מדי, כי היה רשום Don't overlook. אוקיי, אני רק באחד שוב. אוקיי, גם זה לא בסדר. אוקיי, פאק, זה אנומלי, אני צריך לשים לב למנורות בתקרה. אנומלי.
אוקיי, זה קריפי, זה... זה די אנומלי. פשוט הולך להיות קומפילציה של כל הדברים המוזרים שאני מוצא פה. כי אני הולך להוריד הרבה מהסרטון הזה. הנה, התאפס לי שוב. אני לא יודע, אני לא יודע מה שונה. או, הנה המים, המים. אוקיי, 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 אוקיי. הפעם אני יודע. או, אני לא יכול להסתכל. אני לא יכול להסתכל. זהו? או, זה אנומלי. הכל התמונות אותו דבר. אני חוזר. אנחנו ב5! נהיה לי פה יהיה אנומלי, חייב להיות. לא, היה לי הרבה, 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 הרבה כאלה שהם אותו דבר, אני מחפש אנומלי, אני לא, לא מוצא, אבל זה יש לי תחושה שזה הולך להתאפס עכשיו. וכן! פאק! אמרתי! אוף! אני כבר הרבה חדרים עובר, ואני לא מוצא את האנומלי, אני לא בטוח אם המשחק מנסה ללמד אותי. צריך להסתכל, כאילו מנסה ללמד אותי מה... על האנומלי הזה. הנה, עוד פעם זה התאפס. וואט? הנה, הנה, מצאתי! וואי, בחיים לא הייתי רואה את זה. האקזיט הפוך. אוי ואבוי, צריך להסתכל על כל כך הרבה דברים. ואני עושה את זה גם מהר, אני רץ, אני לא מחכה, אין לי כוח. אני צריך תכלס לעבור לאט ולהסתכל. רגע, אוקיי, אני מסתכל על הכל. אני מסתכל... או, גרי ענק. אוקיי, אני חוזר. אני רוצה להסתכל לאט ובזהירות, בינתיים הכל נראה רגיל. השלטים נראים רגילים, גרי נראה רגיל, אני... אוקיי, התקדמנו. וואו, מה יש לנו פה? גרי רגיל, שלטים רגילים, תמונות, נראות רגילות. הכל נראה רגיל, אבל לא יודע. לא נפספס משהו? כן, פספסתי משהו. לא! אוקיי, תראו, זה אנומלי. הידית באמצע. לא הייתי חושב להסתכל על זה אפילו. אוי, אוי. אני גם מרגיש המשחק כאילו מבין שאני הבנתי מה אני צריך לעשות ונהייתי סביר, והוא מקשה עליי, כי אין לי יותר את, את הדברים המוזרים, כמו הדלת פתוחה, או התאומים שעמדו פה, שדברים מוגזמים אחרים. אני נהיה פרנואיד, הכל נראה לי מוזר, כי אני, גם כשזה נראה לי רגיל, פתאום זה מתאפס לי, הנה, מה אמרתי לכם? פאק. מתחיל להימאס לי מהמשחק הזה. הוא כבר לא מראה לי את הדברים הברורים, הוא מראה לי רק דברים קשים. אני לא יכול, הכל נראה לי בסדר. אולי באמת הכל פה בסדר. פה... לא, אפס! פאק איט, אני לא... אין סוף מספק לסרטון הזה. אם אתם רוצים, תנסו בעצמכם לשחק. אני מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. אולי אני אעשה לייב של זה אם אתם רוצים.